ליטל רוק, בירת ארקנסו, 1957. חוקי ההפרדה הגזעית בארצות הברית שולטים במרחב הציבורי, מהאוטובוסים, דרך אולמות הקולנוע ועד לבתי הספר. אלא שפסיקה תקדימית של בית המשפט העליון קובעת שהפרדה על רקע גזעי במערכת החינוך נוגדת את החוקה, ולראשונה 9 ילדים שחורים נרשמים לתיכון המרכזי בעיר. הרשויות בארקנסו מסרבות לקבל את הפסיקה ומציבות שוטרים בשער בית הספר שימנעו מהילדים השחורים להיכנס. אלא שנערה אחת, בת 15, צועדת קדימה אל עבר השוטרים ומבקשת להיכנס לכיתה. הם עוצרים בעדה וקבוצה של מפגינים לבנים תוקפת אותה באלימות. באותו הזמן, כאן בישראל, סטודנט צעיר בשם דן אלמגור קורא את הדברים שאומרת הנערה למגזין לייף, והם נחרטים עמוק בזיכרונו. שנים אחר כך, הדברים שאמרה באותו רעיון יהפכו לאחד מקטעי המפתח של המחזמר, אל תקרא לי שחור. אל תקרא לי שחור עלה על הבמות בישראל בשנת 1972, בדיוק לפני 50 שנה. בני נגרי הלחין את המילים שכתב דן אלמגור ודני ליטאי ביים. את המוזיקה שלא נשמעה כמותה עדיין בישראל, מוזיקה שחורה, סול ו-R&B, ליווה מסר נחרץ וכואב נגד גזענות. המסר הזה נולד מהסיפור של אותה נערה מליטל רוק ומשנותיו של דן אלמגור בארצות הברית, אבל הוא לא נשאר רק מעבר לים ודיבר, בין השורות, על הגזענות כאן, בארץ, נגד מזרחים. במחזמר כיכבו מי שהיום אנחנו מכירים כשמות גדולים, אבל אז היו צעירים שעשו את הצעדים הראשונים שלהם. עוזי פוקס, רותי נבון, דודו זר ובהמשך גם ריקי גל, אל תקרא לי שחור הייתה הפריצה הגדולה שלהם לבמה ולעולם התרבות. לצידם היו גם אברהם פררה, יעל שטרן, אראלה ברלב ורפי גינאי. בשעה הקרובה ננסה להבין מה קרה שם על הבמה ב-1972, ואיך הצליח דן אלמגור לקרב את המחאה של השחורים בארצות הברית אל המזרח התיכון. יהיו איתנו כאן שניים מהכוכבים הגדולים של המחזמר. יואב קוטנר הענק ייתן את השנקל שלו על ההשפעה התרבותית של אל תקרא לי שחור, וגם אחד ממנהיגי הפנתרים השחורים ידבר איתנו על התרומה של המחזמר על המאבק, וגם על איך נראה המאבק המזרחי באותם ימים מחוץ לולמות התיאטרון. אני עמית קלדרון. ואני טליה בנון צור. הטכנאים שלנו הם מוהד מנדלאוי ותומר רוזנצוויג. ועוד לפני כן, מה שנשאר יותר מהכל מאל תקרא לי שחור אחרי 50 שנה, הוא שיר אחד, שהוא גם השיר היחיד בו שלא עוסק בעולם הקשה של ההווה, אלא בתקווה ובאמונה בעתיד טוב יותר. יום יבוא. אם כן
איתנו באולפן עכשיו כוכבי המחזמר וזמרים מדהימים עד היום, רותי נבון ועוזי פוקס, שלום לשניכם. היי. שלום לכם. כיף להיות. חג שמח. חג שמח, חג סוכות שמח. טוב, רצינו בכוונה להתחיל עם השיר הזה. אז זהו, אני רציתי לומר לקהל, למאזינים, שאני פשוט מופתע מזה שאתם העליתם את הרעיון הזה. את הרעיון לדבר על 50 שנה לאל תקרא לי שחור. זה מפתיע. למה שהדור היום, הצעיר במיוחד, הרבה דברים הוא לא יודע מהגלגול, גלגולים אחרים. נכון. אלא אם כן נכנסים לוויקיפדיה או נכנסים לזה. אז כל הכבוד לכם, יאמר לזכותכם. תודה רבה, אני חושב, אמרתי לכם את זה גם לפני שהתחלנו את הרעיון, שבניגוד למה שאולי זה נדמה לכם, או קל לחשוב, גם בגלל הנגישות למידע וזה שיש ויקיפדיה, וגם בגלל שיש אנשים שזה פשוט מעניין אותם, אז גם יום יבוא, וגם בכלל, אל תקרא לי שחור, זה דברים ש... הרבה יותר אנשים צעירים מכירים ממה שאולי נדמה לכם. רצינו לפתוח באמת עם השיר ולשאול איך זה מרגיש, ולשמוע את מה שהכי נשאר אולי מהמחזמר, את השיר שהכי הצליח. אתם נראיתם שאתם מתרגשים מאוד. כן, כי זה... ברור. אנחנו רואים שעשינו שם עבודה שאפילו היום החבר'ה הצעירים לא עושים. כל דבר שאתה נוגע בו מן העבר שלנו, הרי זה חלק מהסק או הסקית שעל גבינו, ברור שזה מרגש, ברור שזה מזכיר נשכחות, והמחזמר עצמו, אל תקרא לי שחור, הוא היה כל כך שונה מהרבה דברים אחרים. מכלום, מכל מה שהיה שם. בשנות ה-70, תחילת שנות ה-70. התחילו מחזות אז, כמו שיער, קפוץ, ופתאום יצא אישהו מחזמר שהוא לגמרי שונה. R&B, בלוז, ג'אז. זה פשוט מוזיקה שחורה, מוזיקת סול ורוק. הוא הצליח תמיד לילה. איך שראו אותנו בטלוויזיה. נכון. אנחנו הופענו בין 3-4 פעמים ביום. לייב וסולים. שנסביר מה זה. אנחנו לא הייתה לנו להקה, נגנים על הבמה, הופענו עם פלייבקים. אבל אנחנו עצמנו שרנו לייב. אנחנו שרנו, נכון. זה היה לייב על פלייבק, שנגנו. בדיוק. ואת כל הקולות ששמענו גם ביום יבוא, זה הכל בחי. שזה אומר, כמה זמן זה היה? שעה וחצי המחזמר? המחזמר היה שעה וחצי. ולכן גם נכנסנו לבית חולים מדי פעם. זה מה שיצא. איפה כל אחד מכם היה בחיים כשהמחזמר הזה תפס אתכם והזמינו אתכם לאודישן? אני הייתי בצבא, ובדי נגרי הגיע עם שלמה ארצי להופיע בפיקוד באיזה מקום, רפיח, אני לא זוכרת איפה זה היה. אנחנו פתחנו לו, הלהקה שלנו, הצוות הבא. ואז שלמה אמר לי, בואי רגע. אז באתי, ואז בן נגרי אומר לי, תקשיבי, אני עושה מחזמר לפי דעתי את הסולנית שלי. ואני הייתי צעירה, לא ידעתי כלום, לא ידעתי מה, חזרתי מחוץ לארץ בכלל. והוא אומר לי, את רוצה? אמרתי לו, בטח שאני רוצה. אז נו, אז שאת משתחררת, תבואי ונעשה. אז אמרתי לו, אבל אני לא משתחררת, אני חתמתי על חצי שנה אקסטרה. אז הוא אמר, טוב, נחכה חצי שנה. ולא עשיתי אודישן, פשוט הוא שמע אותי ו... קיבל אותי. עד כדי כך שווית אותו, כששרת שהוא היה מוכן לחכות חצי שנה. ברור. כן, כן. ברור. זמנו אז. זה היה כיף. ואת עוזי גם הוא לא עשה. גם אני לא חושבת שעוזי עשה אודישן. אצלי זה סיפור אחר. לא, אני לא עשיתי אודישן, אבל אצלי סיפור אחר נורא, נורא מעניין. אף אחד לא יודע. איך גילו אותך? גם אני לא. אף אחד לא יודע, גם הצוות עצמו, מהחברים, בל תקרא לשחור, אף פעם לא שמעו ממני ולא ידעו. איך הגעתי בכלל לדבר הזה? ובכן, המפיק, היו לו עוד שני שותפים. מוטי, ועוד אחד שהוא היה פחח, הוא היה לו פחחייה, ואח שלי היה רפד. הייתי בא לבקר את אחי הרפד במוסך. והוא אומר לבני ולזה, יש לי מישהו בשבילכם, זמר, מה שאתם חייבים לקחת לשמוע אותו. אז הוא מי זה? אז הוא בלהקות קצב, אבל להקות רוק. הוא שר באנגלית. וזה סקרן אותה מאוד, ואז קיבלתי טלפון ממוטקי הזה, והוא אומר לי, יוזי, תשמע, יש פה הפקה שעושים, אני מזמין אותך לבוא לפגוש את בני. בני נגרי, המלחין. כן. ונסעתי, הייתי בתל אביב, נכנסתי, הכרתי את בני, שלום, שלום, שלום. הוא אומר, כן, אני יודע שאתה בלהקת יוזי והסגנונות, אני רוצה להציע לך להיות סולן במחזמר שאנחנו הולכים
לעלות. עכשיו, אני, בכנות, אני קצת, זה בלבל אותי, אמרתי, מה לי, עוד פעם, לאישו מחזמר, למה הייתי במחזמר לפני? כן, הייתי בקפוץ, וזה ירד מהר מאוד מהבמה. בני יושב איתי, והוא אומר לי, בוא, אתה מוכן לשיר משהו בשבילי, וזה, אמרתי לו, באהבה, ברצון, ושרתי לו איזשהו בלדה, לא יודע של משהו, התחיל לנגן, במשפט השלישי או הרביעי שלי הוא הפסיק, והוא אומר, תודה רבה לך עוזי, אנחנו ניפגש בחזרות שנתחיל לעשות. וואו. איך נראות החזרות מהרגע שאתם כולם, הצוות כבר היה לנו במאי קוראה, כן? המעניין זה שעשינו את החזרות בחדר חזרות, היה רק פסנתר שם. לא יותר מפסנתר. אני לא זוכרת, כן. בטח, אני זוכר. וכולנו ישבנו מסביב שם לבני, והיה שם נוביק, מוטקה ודני ליטאי. הוא היה במאי. זל. אז גם הוא היה שם. דני ליטאי, שהוא היה... הוא היה במאי. הבמאי שלנו. אז הם שלושתם שם ישבו, וקיבלנו, אני זוכר, דפים של איזשהו שיר, והוא הדריך אותנו, ושם היה המפגש הראשוני שלנו. כן, כן. זו הפעם הראשונה גם שנחשפתם לחומרים של ברור, הזמר. ברור. ומה חשבתם עליהם? קשה מאוד היה. לפי דעתי, לא הבנו כל כך בהתחלה. כי זה היו כל מיני חתיכות של דברים. נכון. נכון? פה השיר. זה אדם וחווה, פה זה זה, פה הוא זה הוא. חילק את השיר, בדיוק. הוא חילק את השיר הראשון, לא יודע, הוא נתן לזה, הוא נתן כן. לך, הוא נתן לי תפקידים ו... וגם משחק. הבנו שזה הולך, אתה יודע, להיות מחולק בזה, ולא ידענו לאיפה... איך זה ייראה... לאיפה הרוח נושבת בסוף. כן. החזון ידענו... היה אצל דני, כן. מה? החזון היה אצל דני, כן, בטח כן, הבמה. כן, נכון. כן. דן ודני, זאת אומרת, דן על מגור ודני... ובני, שהוא ידע בדיוק מה... מה הוא רוצה לשמוע. מה הוא עושה, כן. רגע, אבל אחרי החזרות האלה במרתף, שאתם רואים את החומרים לראשונה, כן. אתם עוברים ל... מחנה חזרות אינטנסיבי. כן, בביבת ברנר. חודש היינו שם, נכון? היינו... כן, עבדנו קשה. הבמאי שדני, הוא היה הבמאי של להקות צבאיות, אז הוא גם דיבר אלינו, כאילו אנחנו המתלמדים שלו. אבל כנראה שעשינו גם בלגנים, הוא היה מדי פעם צועק עלינו. אני חושב שדני... אבל הוא היה במאי טוב. הוא היה במאי. הוא עושה עבודה טובה מאוד. אני חושב שדני עצמו, בשבילו זה היה דבר חדש. ברור. תדעת למה שהיא... הוא רגיל לי להקות צבאיות, הוא היה רגיל. אם את מסתכלת על העמדה של אל תקרא לי שחור, כן. עולם אחר. בטח. והוא ניסה להעמיד את התנועות, אבל זה לא הלך לו למה המוזיקה הובילה אותו למקומות אחרים. נכון. זו מוזיקה שחורה, מוזיקה... כן. קצבית, כן. מוזיקה שמדברת... נכון, על אפליה גזית. זה לא צבא. צריך להתנהג איתה אחרת. כן, כן. זה גם היו הרבה קטעים כואבים כביכול. אבל בגבעת ברנר, לדוגמה שהיינו שם תקופה די ארוכה, ההבטחה של המפיק הייתה שאחרי שנסיים את החזרות בגבעת ברנר, תקופה וזה, אז הם היו הראשונים שהיו זכו בפרימירה של אל תקרא לי שחור. זוכרים את הערב הראשון של ההופעה? זה קצת היה כן, מפחיד. אני קצת זוכר. הגבעת עם ברנרים שהגיעו וישבו באולם כן, שם, כן. הם פשוט היו בשוק. היו באלם. אתה צריך להבין שהמוזיקה ממזרח אירופה, המלחינים וכל אלה שהם כתבו מוזיקה של אומפה אומפה. כן, זה לא נשמע כמו כלום שהיה. לא היה R&B, לא היה סול. הם לא רגילים לזה. לא היו רגילים, למרות שזה מוזיקה נהדרת, וגם נכס צאן ברזל. אבל אנחנו באנו ממקום אחר. הבאתם לקיבוצניקים מוזיקה שחורה. כן. ועוד לא ידענו, בכל זאת הם הגיבו יפה מאוד, אבל היינו צריכים על הקהל של תל אביב, ובכלל לראות מה יהיה. ואז מהר מאוד זה קרה. פרצנו. אנשים היו הולכים, אני לא מגזים, הולכים מכות. הלכו מכות באולם, כשהיו צריכים לצאת ההצגה הראשונה שהייתה, היו כאלה שהחליטו להישאר ושיחקו אותה, כאילו לא, מה פתאום, אנחנו נכנסנו עכשיו, אנחנו זה. היו הולכים שם מכות ובלגנים אימים, אני לא אשכח את זה. כי היינו סולד אאוט. כל הופעה היינו סולד אאוט. זה לא ישר היה להיט, זאת אומרת, הופעתי מההופעה הראשונה, אבל אחרי כמה שבועות,
נכון. פתאום הגיעו לצלם אתכם. גם הטלוויזיה, שחור לבן. זה מה שעשה את זה. איך הייתה הפריצה? את זוכרת את הפריצה הראשונה? היום הראשון שלנו, בגדול, שהופענו לקהל הרחב? לא, אתה זוכר. חולון, קולנוע סביון. אתה זוכר את התגובות של הקהל? באותו לילה, זה הלילה הראשון, הופעה הראשונה שלנו, עוד לא היה סולד אאוט, המקום לא היה סולד אאוט. כן. שמו את הקליפ הראשון של יום יבוא, פעם ראשונה, שחור לבן, את יום יבוא בטלוויזיה, תוך שעה או משהו, לא היו כרטיסים. הכל נמכר, לא היה מקום, לא היה שום דבר, ואז ידענו, שיש לנו היט. שזה להיט, זה פשוט שלגר. ואיך האווירה בצוות של השחקנים אחרי ההצגה הזאת? היינו מאושרים. היינו בהלם, לא הבנו. לא הבנו מה קורה. להגיד שהיינו כוכבים כמו שהיום, אתה יודע, חבר'ה צעירים. אנחנו לא היינו נפוחים. באים עם עורך דין, עם מפיק, עם... יחץ. רולס רויס, אין לו רולס רויס, עם מרצדס וזה, ואתה לא... אוי, אוי, אוי. אנחנו לא ידענו כלום, גם בשביל הכסף לא ידענו משהו. אנחנו עשינו אומנות, כל השאר לא עניין. ברוך השם. אז בואו נדבר על הסוף, אמרנו 700 הופעות או 600 הופעות. כן. ואיך ולמה זה נגמר, למה זה יורד. אני נשארתי בלית ברירה עד הסוף. הוא תבע אותי. מה? בטח, תכף אני אזכיר לך. אני אחרי חצי שנה איבדתי את הכל, ולקחו אותי לפרופסור, ונוביק אומר, תעשו לה ניתוח, ויאללה, תחזור מהר לזה. המפיק. כן. לא מספיק שגם פעם אחת נכנסתי לבית חולים, שאמרו לי עוד רבע שהיית מתה, כי לא היה לי נוזלים יותר. וואו. ואז אבא שלי אמר, לא, היא לא תעשה ניתוח. ניקח אותה לפרופסור. והפרופסור אמר, אם את עושה ניתוח, אני לא יודע מה יהיה, אבל את תקבלי את הקול שלך בחזרה, אם תסתמי את הפה לחודש. ואז אמרתי, גודביי, צ'רלי. הפסקתי להופיע, ואז התחילו המחליפים לבוא. הצלחת. ריקי גל. ריקי גל החליפה, כן. והיה עוד אחת. המקסימה. אבל זו התוצאה בעצם של להופיע יום-יום. פעמיים שלוש ביום. היום כבר לא עושים את זה, היום עושים פרויקטים מלאים. וגם יש מודעות לכמה אפשר לסחוט שחקנים. לא, אותנו הוא סחט. העניין הוא שעשינו שרותי איתה ודודו והיינו כולנו על הבמה, שתי הצגות בלילה, הגיע המצב שרותי לא יכלה לשיר, דודו לא יכל לשיר, אני עוד איכשהו החזקתי מעמד, לא יודע איך זה, החזקתי מעמד. כל הכבוד. ואז המפיק החליט להביא רופא, היה מגיע לבמה מאחרי הקלעים. זריקות. כאילו אתם קבוצת ספורט. היו עושים לנו זריקות. כן, כן. וואו. סטרואידים. סטרואידים, שאסור היה לעשות את זה, ואנחנו לא ידענו מה זה. לא ידעתם מה זה בכלל. לא ידענו. עשו לנו זריקה והמשכנו לשיר. והכל כדי להמשיך. וזה נעשה יותר גרוע, כי את מקבלת סטרואידים. את בסדר בהופעה הזאת, ואז את נופלת עוד יותר למטה. בכדי להופיע. בגלל זה אני הפסקתי. ואז רותי ראשונה הפסיקה, יצאה, הוציא אותה מהזה, דודו זר היה צריך לעבור ניתוח, ואז הגיע הזמן שלי, שלא יכולתי לשיר. אמרתי, מה אני עושה? אני מאבד את קולי, אני הולך עליי. אמרתי, אני נוסע לאחותי גבעת נשר בחיפה, אבל אף אחד לא ידע. אף אחד לא יודע איפה אני, ונעלמתי לחודש, יותר מחודש. בלי להגיד. בלי להגיד, חיפשו אותי. לא זוכר דבר כזה, כן? כן, פתאום בלעיתון, יש לי את הלעיתון, תמונת השער יוצאת, עוזי פוקס איבד את קולו, כן? ונעלם, לא יודעים איפה הוא. וככה הרומן שלך עם המחזמר הזה נגמר. והוא לא נגמר. לא, הוא לא נגמר, הוא חזר. למה? אחר כך יצאה כתבה שהמפיקים תבעו אותי, המפיק תבע אותי על 100,000 לירות. על מה? על הפרת חוזה? על הפרה, על פיצוץ הופעות ודברים וזה, ואז הם הביאו כמה שחקנים וזמרים מארצות הברית. נכון. הביאו, ברור. כן, שחורים ש... כן, כן, כן. אחד מהם ישן אצלי בבית ודרכתי אותו, כן, כן, בטח. אני את שלי עשיתי. לא דיברתי לו כלום. מה אתה אומר? ובבית משפט, הגעתי לבית משפט איתם. הייתי בבית משפט, השופט מסתכל על הקייס ואומר להם, רבותיי, מה אתם רוצים? פרופסור בבית חולים יחילוב, אישר לו שאולי אסור לו לשיר וזה. אבל הוא אומר, בכדי שנגמור את זה בשלום, הוא אומר, אתה מוכן לחזור
להופיע ונסגור את העניין שלא יהיו תביעות ולא זה. אמרתי כן. אחרי שנחתי חודש וזה, אמרתי כן. וחזרתי. שחזרתי, חודש אחרי זה פרצה מלחמת כיפור. וזה כבר היה הסוף. זה היה הסוף. עוד הופענו במלחמה, אל תקרא לי שחור, זה היו הצטרפו, אבל זה נגמר. עכשיו, המחזמר הזה, אמנם תנאי ההעסקה והשחיקה וכמות ההופעות היו לא הגיוניים. נכון. אבל המחזמר הזה היה בו גם משהו מאוד מאוד חתרני ומאוד חדש, גם מבחינת המוזיקה שהוא הביא לפה, אבל גם מבחינת התוכן. זאת אומרת, מדבר על מאבק של השחורים וגם מקביל את זה למאבק המזרחי שהתחיל כאן בארץ. הרגשתם שאתם עושים משהו חשוב? אפילו משהו חתרני? למה עשו את זה בארץ? למרות שזה אמריקאי, בגלל הגזענות שהייתה פה גם. הייתה פה גזענות, והיום זה חזר. הייתה גזענות קשה. מבחינת מוזיקה לא התייחסו למוזיקה, המזרחית בכלל. לתוכן ולמוזיקה המזרחית. הייתה בעיה מאוד רצינית, וזה לא היה הוגן. ומה שקרה במחזמר, זה שבני נגרי ודן אלמגור, לפני שהתחילו, אם אל תקרא לי שחור, הם היו בארצות הברית. אלמגור הושפע ממה שקורה בארצות הברית, הם היו מקופחים. כן. הם היו בתחילת דרכם לדרוש את החירות, לכנס למסעדה, לכנס לשירותים, לא להיות אני לבן ואתה שחור. כן. בגלל זה נכתב גם, אי שחור אם תיגע בו באוף הזה, מה שתעשה לא לך, זה הסיפור. זה השפיע עליו מאוד הסיפור הזה, שכמובן זה זולג, גם למצב שהיה פה, היו פעם הפנתרים השחורים פה בארץ, ובאמת הייתה בעיה, בצדק, הייתה בעיה. אם את לוקחת את הכל, הייתה פה צעקה. מקום המדינה. הייתה פה אמירה. והמוזיקה ביחד עם הטקסט המדהים הזה, שאלמגור כתב, במיוחד בסי סמית, כאילו בסי סמית, אמר את הכל. בסי סמית, ושחורת, ונבד, ונבד כשחורת, ואת יפה. הכל היה כתוב על רוח ואמירה של הגזענות וכל הדברים שהתרחשו בעולם אז. אז בואו נדבר באמת על אחרי שהמחזמר כבר יורד, איך הרגשתם את ההשפעה שלו במובן הזה שאנחנו מדברים עליו, הפוליטי, התודעתי, החברתי, בשנים שאחרי ועד היום אולי. איך הרגשתם שזה משפיע אפילו ברמת התגובות שאתם מקבלים? אתם מרגישים שזה, היה לזה איזשהו חלק, זה אמנם מחזמר אחד כמובן, אבל אם היה לזה איזשהו חלק בגל של ההבנה של אנשים שיש פה אפליה ויש פה גזענות בארץ ואיזושהי הצוות מראה שהמחזמר הזה הציב לקהל הישראלי. יכול להיות שהוא פתח את המוגלה אולי, אתה מבין? את הפצע. את הפצע, כן. אבל זה לא עזר. זה לא עזר. האפליה הזאת הייתה, למרות שיש כאלה שאומרים שזה לא נכון, כן נכון, הייתה אפליה קשה. אני חושב שאל תקרא לי שחור, בסופו של דבר, השאיר איזשהו סימן, עד כמה אחוזים הוא השאיר מהדבר, אני לא יודע, אבל אני יודע שהוא השאיר סימן, שהייתה אמירה פה, אם זה אמת. השחורים, או שאם זה החבר'ה פה, המזרחים, או מה שזה לא יהיה, הייתה אמירה. עובדה שמשמיעים את זה עד היום. וטוב שעשו את זה. לא סתם. נכון? לגמרי. טוב שעשו את המחזה, טוב שחשבו על המחזמר הזה. אתם הרגשתם או קיבלתם תגובות בזמן אמת על המסרים האלה של המחזמר? לא, אבל קיבלנו מסרים שזה, הם פשוט היו בהלם, וואו, אתם לא יודעים מה עשיתם לנו, מה עשיתם לנו. אני אגיד את הצד שלי, אנחנו לא היינו בעניין פוליטיקה. בכלל לא. ולא היינו בעניין, היינו בענייני אומנות, היינו צעירים. מה עושים ומה לא עושים. מה שכן ידענו, שבכל זאת יש אמירה. והאמירה הייתה מאוד מוצדקת. כן. גם כלפי השחורים בארצות הברית, שבאמת הם היו, סבלו מאוד. ופה אנחנו כאומנים חיפשנו להיות על הבמה, להופיע, לתת את מה שאנחנו יודעים לתת, ולתת לאחרים אולי, שיחליטו, אם זה בממשלה, אם זה לא משנה, שהם יחליטו איך הם רואים את זה, גם הם הגיעו למחזמר וראו אותו.
עוזי פוקס, רותי נבון, תודה רבה שדיברתם איתנו. חבר'ה, תודה רבה לכם, הייתם מקסימים. תודה שהבאתם אותנו, כן. כן, וטוב שנגעתם בדבר הזה אחרי 50 שנה. אתם דור צעיר, וטוב שנגעתם בזה. תודה רבה לכם. הגעתי לראשונה אני לארצות הברית כסטודנט לעשות שם את עבודת הדוקטור שלי. הגעתי ללוס אנג'לס, ספטמבר 63, השנה שבה החלו הגטאות לבאור. המהפכה השחורה החלה בארצות הברית, ימי מלקולם אקס, ימי מרטין לותר קינג, ימי לוחמי החופש שנהרגו, נרצחו באלבמה. והמפגש שלי בין הארץ, יליד הארץ, עם המציאות החדשה הזאת, היה קשור כמובן בהלם. זה דן אלמגור מתוך תוכנית שהוא עשה כאן בגלי צהל לפני כמה שנים טובות. הוא מספר בה על כל השירים במחזמר וגם על מה שהוביל לכתיבה שלו. וכאן אפשר לשמוע אותו מדבר
ממש מדם ליבו על מה שהוא ראה בשנים שלו בארצות הברית, ועד כמה המראות האלה נגעו בו ועוררו בו מחשבה כבן אדם וגם כישראלי. ורגע לפני זה שמענו את השיר של גיאה, סולו של רותי נבון, שאני חושב, אני נדהמתי ממש ממה ששמעתי, שמעתי את זה בשביל התוכנית, וזה היה מדהים לשמוע את השורות האלה על אותה שואלת, למה אין סיפור על של גיאה שחורה, בעצם את דן אלמגור שואל את זה, ואני חושב פשוט הוא כל כך הקדים את זמנו, הוא שם פה את האצבע על משהו שהיום אנחנו מדברים עליו, בעיקר בסרטים של דיסני, על מודל היופי, ועל זה שכל הנסיכות הן לבנות ורזות ובלונדיניות, וכנה לנסיכים אגב, שכולם נראים מאוד דומים אחד לשני. וזה שהוא כבר כתב על זה ב-72, ושאל את השאלות האלה, ונצטט קצת, שלגיה הייתה צחורה כשלג וחלב, ומשום כך הנסיך אותה כל כך אהב, למה זה כל הילדות בסיפורי אגדות, אורן צחור כשלג ושערן צהוב כליל. ואז רותי נבון בסולו שלה אומרת, למה אין סיפור על שלגיה שחורה ומקורזלת טלטלים, שזה משפט כל כך חזק וגם כל כך חלוצי, כי זו שאלה שאנחנו שואלים עד היום. וגם היום יש לזה התנגדות במחזה של הארי פוטר, שהייתה השחקנית שחורה ששיחקה את הרמיוני. או בסרט החדש של בת הים הקטנה, שליהקו שחקנית שחורה, ויש התנגדות מטורפת לזה, אבל באמת הייצוגים שראינו, בטח לדמויות שהן, הדמויות הנחשקות, אם אפשר לקרוא לזה, הנסיכות היפות שהנסיכים חושקים בהן, הן היו תמיד לבנות, בהירות, בלונדיניות, עם עיניים כחולות, אם אנחנו מקבילים את זה לפה, מראה אולי אשכנזי ברמה מסוימת. גם אם הסתם כל גיבורי התרבות הישראלים, כולל כמעט כל שחקני המחזמר האלה, הם גם, כולם אשכנזים, אז הוא גם, אם מדברים על ההקבלה שהוא עושה בארצות הברית לארץ, אז היא גם מורגשת פה. ואפילו יותר מזה, אני חושב, המחזמר הרי משתמש הרבה בתנך, כדי לדבר על זה, אבל פה הוא דווקא מדבר על תרבות הפופ ועל שלגיה, דיסני, כאילו משהו שהוא הרבה יותר עכשווי, וזה ממש מרגיש כמו איזשהו ניסיון של דן אלמגור, ממש לגעת בכל אחד מהצופה בעולם שידבר אליו, אם יש את הצופים יותר המבוגרים שמכירים את סיפורי התנך, אז לפנות אליהם דרך התנך במסרים נגד גזענות, ואם הצופים יותר צעירים, אז לפנות אליהם עם שלגיה, ממש איזשהו ניסיון לפנות לכל הקהל, לכל מי שיושב באולם, לא משנה באיזה גיל. ולהתאים את המסרים האנטי-גזעניים בכל מידיום ולכל גיל, פשוט דבר מדהים שהוא עשה פה. ועוד הוא משלים אחר כך את השאלה פה, שהוא אומר שהנסיך אוהבת שלגיה בגלל שהיא צחה בעירה ונקייה, עם השיר של אוזי פוקס, שחורת ונבט. נכון. מצטרף אלינו הידען הכי גדול במוזיקה הישראלית, שהוא גם איש גלי צהל, יואב קוטנר, שלום. אהלן. ואנחנו מדברים על 50 שנה לאל תקרא לי שחור, ואולי נתחיל בשביל הרקע דווקא בכלל בסצנה של מחזות הזמר בארץ באותה תקופה, בשנות ה-70 זה מתחיל ממש ההתחלה, כן. מתחיל לא מדויק, זה מתחיל בשנות ה-60 לגמרי, קזבלן והרבה הצגות שמאוד הצליחו, חלקם הגדול הצגות מתורגמות, Hello Dolly וכל מיני כאלה, אבל בפירוש הסצנה התחילה באמצע שנות ה-60. מה שהשתנה קצת בשנות ה-70 המוקדמות, שבהשפעת שיער התחילו לחבר את המחזות זמר, התחילו לחבר את זה למוזיקת רוק או למוזיקת סול. הצליל היה חדש, אבל הדבר עצמו באמת התחיל לפני. הצליל וגם התוכן שמושפע גם מארצות הברית, במקרה של שיער גם. נכון, התוכן בכלל הוא היה הדבר העיקרי שהשתנה באותם ימים, וזה מתחיל גם מאיש חסיד היה, שזה פתאום תכנים דתיים, יהודיים, קראו לזה חסידות בג'ינס, אני חושב משהו מאוד מהפכני, שפתאום שרים על דברים כאלה, כל העניין של עולים מרוסיה, פתאום היה מחזות שדיברו על מסך הברזל, השיער עצמו תורגם לעברית, אבל זה לא, זאת לא השפעה גדולה של שיער, שיר לשלום של להקת הנחל, זה השפעה מאוד גדולה של שיער, כי גם יאיר רוזנבלום המלחין, וגם ינקלה רוטבליט, ראו את שיער, ורצו להגיד משהו על המצב הפוליטי סלש מצבנו החברתי. אגב, גם להקת כברת בתחילת דרכה מאוד הושפעה ממחזות. היה מחזה שנקרא Jesus Christ Superstar, שהוא היה שוב שילוב של תכנים דתיים נקרא לזה, עם מוזיקת רוק והיה נורא מצליח, וכמובן שיער וטומי של להקת המי, דהו.
זה דברים שמאוד השפיעו גם על היוצרים הישראלים. וזה גם כאילו בא ביחד, גם המוזיקה, זאת אומרת, שיר לשלום זה לא רק המסר, אלא גם המוזיקה, העיבוד הרוקנרולי והלא להקה צבאית. זה פעם ראשונה שיש גיטרה חשמלית בלהקה צבאית, ברור. ואם אנחנו כבר מדברים על ההשפעה גם של המוזיקה, בשיחה שהיו כאן קודם רותי נבון ועוזי פוקס, הם אמרו שבהופעה הראשונה של אל תקרא לי שחור, הם הופיעו מול קיבוצניקים, והופיעו בגבעת ברנר, ואנשים היו בשוק מהמוזיקה הזאת, והם לא הבינו מה נחת עליהם, וזה היה ככה בשבועות הראשונים. אנשים פשוט היו בהלם. אחד הדברים שבאמת היו מיוחדים לתקופה, אם נסתכל על 72, זה שהמוזיקה, מוזיקת הרוק הישראלית עדיין הייתה מאוד בשוליים. רוב אלה שהיו בלהקות הקצב, מה שקרו, או בלהקות צבאיות שניסו טיפה להישמע יותר עדכניות, הם לא שרו טקסטים כאלה, הם שרו באנגלית. נגיד, עוזי פוקס היה בעוזי והסגנונות, והלהיט הגדול שלהם היה Friends ב-1970. הם בכלל לא ניסו בעברית. אחד הראשונים שניסו זה דווקא צביקה פיק, שגם ב-72 עובד על אלבום ראשון שלו. זאת אומרת, המוזיקת הרוק הייתה למיעוטים, כמו אריק איינשטיין, אחרית הימים ואנשים כאלה, אבל בהחלט לא חלק מהמיינסטרים הישראלי. ושאנשים באים למחזה, הם בטוחים שיהיה מחזה. ורק אחרי זה המציאו את הביטוי מחזה רוק, כמה שנים טובות אחרי. אז מה המקום של אל תקרא לי שחור בתוך הדבר הזה הגדול יותר של מחזות הזמר? אני חושב שקודם כל, עצם זה שהצליחה מוזיקה כזאת, שהייתי קורא לזה יותר סול מיוזיק מאשר רוק, הצורה שהם שרים וכולי, הצלחה הייתה גדולה, וזה מאוד השפיע על זה שראו שאפשר לעשות דבר כזה בארץ, אם כי אם מסתכלים על השירים עצמם, אתם לא תצליחו בשליפה להגיד לי יותר משלושה שירים. וגם זה במקרה הטוב. בעיניי החשיבות הכי גדולה של המחזה הזה הייתה דווקא התוכן שלו. שתחת סיפור כאילו על השחורים בארצות הברית, בעצם דן אלמגור, שהוא היה איש תמיד מאוד מעודכן ומאוד בעניינים החברתיים, והאמירות למען המזרחים, ולמשל אחד מאלה שיצרו תשומת לב רבה יותר משהו אחרים למוזיקה תימנית בארץ, דווקא דן אלמגור. גם לימים הוא עשה את ילדי הקרח, שזה מלך הקסטות וכל. דן אלמגור, אחרי שחזר מארצות הברית, היה עם מודעות חברתית מאוד גדולה, והוא בעצם, באותם ימים שיש את הפנתרים השחורים, ויש התעוררות של ה... נקרא לזה השוליים המזרחיים, אז זה השוליים, היום אנחנו יודעים שזה לפחות חצי, אם לא יותר, מהתרבות שלנו. אז הוא היה הראשון ששם לב לזה, ואני חושב שככה זה נכנס, התקבל, כי קל להזדהות ולשיר על שחורים בארצות הברית, זה רחוק. שדופקים אותם, כן. ופתאום אתה קולט, רגע, הוא מדבר גם עלינו, על השחורים שלנו כאילו. אז אני חושב שזה בעצם ההישג העיקרי של הדבר הזה. עכשיו, הוא באמת... הושפע מאוד מארצות הברית ומהדברים שהוא ראה שם, ואני חושבת שגם אחת ההשפעות ברמה המוזיקלית היא שאפשר לשמוע ממש את הכנסיות של השחורים, אפילו קצת גוספל, לא? כן, כל המוזיקה, אמרתי, קראתי לזה סול מיוזיק, זה גם נורא תלוי באנשים שעבדו איתו, בני נגרי, שבאותו זמן היה אחד הכוכבים הצעירים במוזיקה של הלהקות הצבאיות, הוא עשה ניסיונות כאלה גם בלהקות הצבאיות, יש שלמה ארצי בלהקת חיל הים, מי עשה את נשמתי, זה ממש גוספל, זה ממש מוזיקת נשמה, וזה דבר שלא היה מקובל בארץ, לא בעיבודים כאלה, היו כמובן מקלות וכל מיני, זה בהחלט חלק מהמסר, הרבה פעמים המסר הוא לא דווקא הטקסט, אלא גם איך ומי שר אותו. שריטה פרנקלין שרה רספקט, וזו אישה שחורה ששרה את זה וזוכה להיות להיט ענק בקרב הלבנים, בתקופה שיש אפליה מוחלטת, תנו לי כבוד. אז המסר של הפרידו... המסר שלה הוא גם עצם הנוכחות שלה. וגם פה, רותי נבון למשל, לא הייתה זמרת כזאת בארץ. כל כך בוטה וכל כך סקסית וכל כך שרה מהלב. היו זמרות, אבל הן היו נחמדות. משהו נשאר מעל תקרא לי שחור? רק יום יבוא? מסר, משהו? אני חושב ש... כמו הרבה דברים שקרו בין ששת הימים למלחמת יום כיפור, שאתה הרגשה שמתחילים להתעורר כל מיני דברים, אבל אחרי זה באה המכה של מלחמת יום כיפור, אז גם המחזה הזה, הוא זרע איזה זרעים בכיוון המוזיקלי החדש, בהתייחסות החברתית הזאת,
אבל ייקח לזה עוד הרבה זמן עד שזה יהפוך להיות באמת מיינסטרים. זאת אומרת, המחזה בן רצמו נגמר בזה שהיו, לא יודע, הם אומרים 200 מופעות, לא זוכר כמה. 600-700, אתם אמרו לנו. לא, אבל היה גלגול שני. נכון, ואז המלחמה גדעה את זה, כן. בסך הכל היו במקור כך וכך, ובאה מלחמה. אני חושב שזה נשאר שם. אבל אולי הזרעים שנזרעו, גם אצל מוזיקאים, גם אצל כותבים, יבשילו לאחר מכן. יואב קוטנר, תודה רבה. תודה. ועכשיו נשמע עוד סיפור של דן אלמגור, מאותה תוכנית בגלי צהל. הסיפור העצוב מאחורי השיר המתאגרף, שבו הוא גם חושף את העובדה המשעשעת, שהוא למד באוניברסיטה באותה כיתה עם קרים אבדול ג'בר. איתי בכיתה, למד אז, וישב לצערי תמיד לפניי, בחור שחור, גבוה, בשם, היום הוא מוכר בשם קרים אבדול ג'בר, שחקן הכדורסל הגדול, אז עוד קראו לו לו אלסינור, למדנו יחד באותה כיתה, וכאמור, לשבת מאחוריו, אתה לא רואה את המורה. הוא היה בחור מאוד נחמד, והוא באמת למד באוניברסיטה, משום שזה היה, זאת, הסיכוי היחידי שלו, להתבלט, לפרוץ, לימודים הוא לא כל כך הקדיש זמן, אבל האוניברסיטה הייתה מאוד גאה בזה שהוא היה כוכב הכדורסל הגדול. אז התחילו כוכבי הכדורסל השחורים, וגם באיגרוף. באותו זמן שהוצגה הצגה, אל תקרא לי שחור, הגשש החיוור הציג את קסיוס קליי נגד חלפון. וקסיוס קליי כמובן היה האליל הגדול. קרא לו מה שקרה לגיבור השיר הבא מתוך המחזה, מה שקרה להרבה מאוד מתאגרפים, שחורים ולבנים, שהחלו את דרכם, עלו באופן מטאורי, ואז חטפו את המכה בראשם, שלפעמים הפכה אותם לצמח, לפעמים חיסלה אותם במקום, ולפעמים הביאה להם התנוונות איטית. שבסופו של דבר גרמה לסופם הטרגי. מתוך ההצגה, אל תקרא לי שחור דאז, השיר על הבוקסר או המתאגרף. יש אומרים שזה לא ספורט, יש אומרים שזה סתם רצח, יש טוענים זה ספורטדיסטי ומסוכן. יש הבוטלים מזה את הראש, יש העוצבים אינם לנצח, יש היוצאים מזה עם חותם מעוקם. אך זה מושך, איך זה מושך, להצטלם ולחייך, לצאת על חג מן השמונה המעונה המצחינה, לצאת מכאן הרחק לשם, להיות עשיר ומפורסם, להיות אנו אנו עולם, לא סתם אחות קושי מזוהם. 5, 6, 7, 8, 9, יש האומרים זה מסוכן, הסוף עזר ובא לפתע, הבית בג'ו בשוגרי והיזהר. אך לבחור שחור החש שהוא נחנק בתוך הגטו, זה הסוג היחידי להשתחרר. אתה מפגין על הזירה את הסמלית האדירה, אתה חוטב, אתה הולם, אתה נותן, אתה בולם, אתה כושל ומתנשם, אתה נפצע, האדם זורם, ואז פתאום שמאלי ברזל, והוא נופל, כן הוא נופל. 5, 6, 7, 8, 9. אתה אלוף ואז אתה פוגש זקן ללא שיניים, זקן מסכן פרצוף מאוך כולו רועד, ואז פתאום לך נודע הוא רק בן 42, לפני שנים היה אלוף חצי כבד. זה לא יכול לקרות, ושב לכבוש את הזירה עם השמאלית האדירה. אתה מפליא בחבטות ומפצח לסתון, עובד בזה משקיף תחום, אלוף כמוך לא ראו. ואז פתאום מולך ניצב מטר צעיר ומשולהב, והוא הולם והוא חובט, אתה נושם, אתה כבד,
חמש, שש, שבע, שמונה, תשע. יש אומרים שזה לא ספורט, יש אומרים שזה סתם רצח, הבדואי ג'ובי שוגרי להיזהר. אך לבחור שחור החש שהוא נחנק בתוך הגטו, זה הסיכוי היחידי להשתחרר. הימים ראשית שנות ה-70, שלטון המערך חזק ויציב בראשות גולדה מאיר, ממש באותו הזמן שחבורת אל תקרא לי שחור מופיעה לבמות ברחבי הארץ, יום יום מטיפה לקהל הישראלי על צדק, על שוויון, נבנית בשכונת מוסררה בירושלים תנועת מחאה עממית שדורשת בדיוק את זה. איתנו אחד ממקימי תנועת הפנתרים השחורים, רובן אברג'יל. שלום רובן. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. מאזינים ולכם. בוא נתחיל עם איפה שהיית באותם ימים, תחילת הקיץ של 72, איפה אתה נמצא בחיים שלך, איפה התנועה נמצאת? ב-72 הייתי בשיא הפעילות שלי, וכבר הייתי מעבר למאבק מדריך ספורט ומנהל מרכז ספורט. כמובן שהנושא החברתי והמאבק לא נטשתי אותו ולא עזרתי אותו כל יום. במשך 51 שנים אני נמצא בתוך המאבק, וכוחי עדיין במותני, למרות גילי המתקדם. ואני חושב שזה המהות של החיים שלנו, כשבן אדם בשלב מסוים עוצר ואומר, אני לא מוכן להמשיך עם האי סגר הזה. וכמו שאמרת, באותה שנה המאבק של הפנתרים היה ממש בשיא שלו, ובאותו זמן עולה המחזמר הזה, אל תקרא לי שחור. אתה שמעת עליו וראית אותו? כן, כן, בטח, בטח שמעתי, וקודם כל אני שמחתי כשהמחזמר הזה עלה, והמילים שלו, מילים כדורבנות, מילים, איך אומרים, בועטות, איך אומרים, נוגעות בכאב שלי. אני חושב שמה שאנחנו מנסים לעשות בסוף בתוכנית הזאת זה להבין באמת את הלך הרוח של אותן שנים, שמנקודת מבט של, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על זה לגמרי כהיסטוריה, כי אנחנו עוד לא היינו אז בתכנון, אז לנסות להבין את הלך הרוח אז בארץ, זה נראה כאילו היו איזה שהן, מדובר כבר על 20 ומשהו שנה אחרי קום המדינה, וזה נראה כאילו הפצע נפתח. אני אגיד לכם את האמת, תיאטרון, הצגות, מחזמר, וכל הדברים האלה, זה תרבות פנאי. בשכונות לא היה לנו את התרבות הפנאי הזה. תרבות הפנאי שלהם זה ההישרדות. אנשים שכיף להם בחיים, ויש להם זמן פנוי, ויש להם גם כסף לזה, והולכים להסתכל במחזמר, ולצאת משם שמחים וטוב להם, וללכת אחר כך לשבת בבית קפה. הצגה היא בועטת, היא חזקה, היא מספרת, היא אומרת, כן? ואנשים יוצאים משם ויכולים איזה יופי של הצגה. אבל אנחנו, אני, רובן אברג'יל והחברים ואחרים, את ההצגה הזו חיינו אותה כל יום. יש בכלל חשיבות למאבק דרך אומנות, או שהדרך היא ברחובות בהפגנות? כן, כן. תראה, מה שאני מנסה לומר, שההצגה עלתה. אם היו עושים סטטיסטיקה, כמה אנשים מהפריפריה ראו את ההצגה, אני מבטיח לך שהנתונים היו נמוכים כפי שאני עכשיו תיארתי אותה. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, אבל השאלה אני חושב היא, אם אנחנו מדברים על זה שהיו פה באמת שני עולמות, אם לא דווקא האנשים שהיו מנותקים מהעולם שלכם ומהחיים שלכם, וכן יכלו ללכת להצגות והיה להם את הפנאי והיה להם את הכסף, אז זה לא היה הדרך הטובה ביותר להביא את המצוקה שלכם אליהם באופן הזה. כן, אבל אני אדחה. אם אני הייתי בקבוצה הזו שעליתי את המחזמר, והייתה מבקשת מאנשים לבוא לראות את המחזמר, ולבקש את, מאנשים, אחרי האירוע, לתת להם שלטים בידיים וללכת לעמוד באיזה מקום ולהגיד, אני בא להיאבק איתכם. ולא לחזור לחיים הנוחים אני, שלהם. אני בא להיאבק איתכם, כן. ולא ללכת לבית ולספר לעצמם. איזה יופי, איך זה היה, איזה יופי, איזה מילים כדורבנות, איך הם שיחקו יפה. לא, זה החיים האמיתיים שלנו, החיים האמיתיים שלי, מה שהם שמעו, מה שהם ראו. אנחנו התכנסנו כאן היום כי אנחנו מציינים 50 שנה למחזמר הזה. ואני רוצה לשאול אותך, האם אחרי 50 שנה אתה מרגיש שמשהו בכלל השתנה? לא. מחכה למחזמר החדש שיעלה ושיספר לי מה קורה.
אמר קהלת, מה שהיה ומה שיהיה. המציאות היא לא משתנה. מתי היא משתנה? כשקבוצת אנשים שהיא לא נמצאת בתחתית הסולם, מתנערת מהתנהגותה הלא הולמת, הלא מוסרית, ומבקשת לעצמה לשנות את המגרעות שהיא יצרה. זה מסר עצוב לסיים איתו, אבל איתו נסיים, ועם הרבה מחשבה וחומר למחשבה. ראובן אברג'יל, ממנהיגי הפנתרים השחורים, תודה רבה. אם תרשה לי להוסיף רק משפט אחד. בטח. וזה משפט שטבעתי אותו בעבר, ואמרתי שבהרבה מחאות שאנשים מתעללים, שהם הצליחו להסיר את המחסומים, השתחררו מהעריצות של העם, של המדכא. ואני הבנתי זה במשך השנים, שזאת חצי עבודה. צריך לשחרר את המדכא שלך מהכבלים שלו, על מנת להגיע להישגים הנכונים. תודה רבה רבה רבה. ראובן אברג'יל, ממנהיגי הפנתרים השחורים. חג שמח. חג שמח, ושיהיו לנו רק ימים טובים יותר. אמן. לגמרי. אז עם המסר הזה, אנחנו גם מסיימים את התוכנית שלנו. 50 שנה למחזמר אל תקרא לי שחור, כאן בגלי צהל. אני חושבת שמכל האנשים שדיברנו איתם, אפשר להסיק שגם אם אל תקרא לי שחור, לא חוללה מהפכה, בטח לא בזכות עצמה, היא כן הייתה שחקן. בתמונה גדולה יותר. היא הביאה למיינסטרים, לקהל הרחב, את המאבק המזרחי, במקביל, כמובן גם למאבק בשטח של הפנתרים, ושל תנועות אחרות. פחות מחמש שנים אחר כך הגיע המהפך, ושלטון מפאי הוחלף. אז אף אחד עדיין לא טען שהאפרו של רותי נבון, או הסולו של עוזי פוקס, חוללו מהפכה, אבל אל תקרא לי שחור תרמה את חלקה למדורה. תודה רבה לכם, ולכן שהייתם איתנו בשעה הזאת. תודה לרותי נבון ולעוזי פוקס, ליואב קוטנר, לרובן אברג'יל. הטכנאים שלנו הם מוהד מנדלאוי ותומר רוזנצוויג. תודה, טליה. תודה רבה לך, עמית, ואנחנו נסיים עם שיר נוסף מהמחזמר שחורה ונבה ששר עוזי פוקס. חג סוכות שמח. חג שמח. כשחורת ונבעת ואותיית משגעת כשחורת ונבעת למראה חובר בירת את פוסעת צד צד את שעת מנענת כשחורת ונבעת למראה חובר בירת את פוסעת צד צד את שעת מנענת שחורת ויפעת אש ולהט את שופעת לב כל נער את קוראת את קוראת כשחורת כשחורת ויפעת ופוסעת יחבת יחבת שוב פוסעת